לכל איש יש שם. מפעל ההנצחה והזיכרון של הנרצחים בשואה. היי חברים, אז היום זה יום השואה. פרויקט לכל איש יש שם כל כך חשוב, כיוון שהוא מנגיש לנו את הזיכרון לאנשים הפרטיים, אלו שעברו את הזוועות ונרצחו, ויותר קל לנו להתחבר לדמות מאשר למספר הבלתי נתפס הזה של 6 מיליון. אז אנחנו קיבלנו 2 נרות לזכרם של שמעון דסברג ומרים מר. אנחנו ננסה להכיר אותם קצת יותר. אז אנחנו נלך לנר הזה, למצב של תמונה, נגדיל קצת, ונקבל בתמונה קישור לדף של שמעון דסברג, וכשנלחץ על קישור לדף המידע, אנחנו נגלה שהוא היה רב ומחנך ממנהיגי המזרחי בהולנד, כי רב פעל בעיקר במחוז פריסלנד. בתקופת מלחמת העולם השנייה נבחר לכהן כרבה של אמסטרדם, לאחר שרבני העיר נשלחו להשמדה, והיה הרב האחרון שלה נספה בברגן בלזן. אוצר בלום. ונפתח את הדף של מרים מר, נעשה את אותו דבר, ניכנס לדף, קישור לדף המידע שלה נותן לנו את המידע הבא. מרים מר נולדה בפולין ב-1894, הייתה סוחרת ונשואה למשה. לפני מלחמת העולם השנייה התגוררה בלבוב שבפולין, בזמן המלחמה הייתה גם בלבוב, ונרצחה מקום המוות לבוב, 1942. עצוב, פשוט עצוב.